זה, מה ההבדל בין השניהם? אין הבדל, יש מקיף. זאת אומרת שמבחינה מוחלטת גם יש שולחן וגם אין שולחן, נכון? כן. זאת אומרת שכשאת הולכת לעבוד, מבחינה מוחלטת את גם הולכת לעבוד וגם לא הולכת לעבוד בו זמנית. מבחינה יחסית את הולכת לעבוד ואת לא הולכת לישון. אבל מבחינה מוחלטת אין הבדל, אני גם הולכת לעבוד וגם הולכת לישון בו זמנית, וגם לא הולכת וגם נמצאת וגם יושבת וגם מרחפת בחלל החיצון בו זמנית. עכשיו, איך את יכולה לחוות את זה שאת גם עובדת וגם לא עובדת וגם... גם... על ידי שהמוח שלך מכוונן את עצמו לדברים מוחלטים. אם את בחורה פשרנית שמתפשרת, אומרת, אני מספיק לי להיות בטוחה בזה ב-99.9, זה מספק אותי. לא. חכי, חכי, אל תקפצי לשם, לא. אני לא. את בטוחה בזה? איך את יודעת? אולי אני גם פשרנית, גם לא בבקרה, אבל בעצם... טוב, טוב, תקשיבי, שלב א', אל תזרקי דברים מהפה שלך עד שאת לא בטוחה בהם. דיינו, אל תגידי שום דבר שאת לא בטוחה בו, שזמן אל תגידי שום דבר. צריך לסגור את זה. תסתכלי. אני מסביר לך משהו. יש... הפשרה נבחר. אני מסביר לך, את חייבת להקשיב. תקשיבי. יש שני מנגנונים. שני עולמות. שתי תודעות. אחד של מוחלט, ואחד שלא מוחלט. מה זה מוחלט? מוחלט זה דבר שלא יכול לא להיות נכון. שלא יכול לא להיות נכון. למה הוא לא יכול לא להיות נכון? כי אין אופציה אפילו שהוא יהיה לא נכון. אפילו אם אתה צריך לנמק למה הוא לא, למה מוכרח שהוא נכון, אז זה כבר לא נכון. כאילו אם אתה צריך לתת פגן, ולמה זה נכון? אם נכנס חכי, אז הוא לא נכון מוחלט. אם אפילו אתה יכול לשאול, תגיד לי, זה נכון? אז זה כבר לא נכון מוחלט. אפילו אם יש לך את האופציה. אתה בטוח? אז אתה לא בטוח. כי אם יש לך את האופציה לחשוב אחרת, אפילו לשאול, תגיד לי, ומי אמר זה נכון? אף שאני מה תיתן, אפשר לשאול את השאלה, אז זה לא בטוח שזה נכון. מוחלט זה דבר שלא יכול לא להיות נכון. למה? כי אין לו שום היפוך, אין לו הפך, אז איך הוא לא יהיה נכון? מה זה הדבר הזה? אין דבר כזה. עכשיו, תקשיבי. יש את המוחלטות, יש את היחסיות. אבל אם בחיים שלך את אומרת דברים, מה לדוגמה? אני אמרתי לך קודם, אם את פשרנית, מה ישר קפץ ואמר? לא, אני לא פשרנית, לא פשרנית, נכון? אבל זה לא אמת מוחלטת. למה זה לא אמת מוחלטת? אם את צריכה להגיד את זה, אם אמרת את זה, זאת אומרת שיש לזה הפך. נכון? אז זה לא נכון באופן מוחלט. מה הבנת? תסביר. שבעצם... כששאלת את השאלה, בכלל עניתי, עצם זה שעניתי, זה מראה שזה בכלל לא מוחלט. אני עניתי משהו שהוא כאילו מוחלט, אבל שיקרתי כי הוא לא מוחלט. כי עצם העובדה שבכלל עניתי לך. גם מה שאת אומרת שיקרתי, גם זה לא נכון באופן מוחלט. תקשיבי, זה לקחת את כל מה שאת יודעת ולכסח אותו. אני מסביר לך בעיקרון, כי כל המשפטים שלך הם מעורבבים. שיקרתי, אמרתי את האמת, ידעתי, הבנתי, הכל הם מבורדת. תבינה? אוקיי, זה עבודה, אז זה עבודה. אז מה בעבודה? אני עושה עבודה כזה. אז אני מסביר לך, עוד פעם. אני לא רוצה... אני מסביר לך, מסביר לך. קופצת בתוכך שאלה, מה אני עושה עם עבודה כזה? כן. קופצת בתוכך שאלה, למה בקבוצות רוחניות, כמו ששאלת היום, למה עושים ככה וככה? לא, למה כולם... לא משנה מה, בטח, לא משנה לך. כשקופצת לך השאלה, את עוצרת, סטופ. האם אני בטוחה שזה ככה? לפני שאת רצה כבר לשאול, האם אני בטוחה שזה ככה בכלל? האם זה באמת ככה? למה אני שואלת את זה בכלל? למה אני שואלת את זה? דוגמה, היום שאלת שאלה, נכון? למה שאלת אותה? שאלתי אותה מכמה סיבות. כן. סיבה אחת זה בגלל שהייתה לי חוויה כזאת, שבאמת בתוך עצמי. אני גם בתוך הכלל הזה, כן? של כאילו מחפשי אמת. יום אחד, יום אחד, אולי החוכמה שבך תתפרץ החוצה. אני שאלתי שאלה, ואת לא עונה לשאלה. אני שאלתי למה שאלת. מה גרם לך לשאול? לא סיפור. היה לי ספק. אז מה אם היה לך ספק? אני שואל אותך, למה יש פה שולחן? אתה יודע, נכנסנו וזה ושמנו פה את השולחן. אני רציתי
איך זה קשור לשאלה? אבל למה שמת פה את השולחן? למה שאלת את השאלה? כי הרגשתי באותו רגע, הייתה לי מחשבה, לפני ש... זה סיפור. ולמה, מה הפריע לך במחשבה? הייתה לך מחשבה, והיא חייבה אותך לשאול את השאלה. המנגנון שלי, שאני מכירה אותו, חייב אותו. למה הוא חייב אותך? הוא כאילו... למה הוא חייב אותך? למה? זה מאותה סיבה שבאתי לפה. זה... את שם לב, וזה תשובות לא רציניות. למה? זה תשובות לא רציניות. אני שואל שאלה, למה? אתה יודע, מאותו סיבה שבאתי לפה. איזה תשובה זאת? מישהו תכף סתירה. מה אני אותך עוד סתירה? אתה אומר, למה נתת לי סתירה? אני אומר לך, מאותו סיבה שנתתי את הראשונה. תגידי, זה תשובה? ומאותו סיבה, אני גם אומר לך, אתה יודע, מאותו סיבה אני גם אתך עוד סתירה. אז אני אומר לך, כי המנגנון שלי דפוק. זה המנגנון שלי. אני בטוחה בזה, אני בטוחה בזה. אולי הוא מאוד מתוחכם. אני אגיד לך, אני חובה מנגנון דפוק. לא מצליחה להשתלט עליו, הבלבול הזה, כמו שאתה אומר. תקשיבי. לא מצליחה להשתלט. את רוצה לעשות חסד טוב על עצמך? כן. אל תגידי דברים שאת לא בטוחה בהם. אמרת, אני לא מצליחה להשתלט עליו, את בטוחה בזה? אולי את יכולה להשתלט עליו, את לא יודעת איך. אל תגידי דבר שאת לא בטוחה בו. אז מה אני אעשה עם זה לפני שאני אומרת? אני לא יודע מה תעשי. מסביר לך, אני מסביר לך. אל תגידי דבר שאת לא בטוחה בו. זהו. לא יודע מה תעשי, לא יודע מה יהיה, לא יודע מה קרה, אין לי מושג לאיפה זה יוביל. אני מסביר לך, אל תגידי דבר שאת לא בטוחה בו. מה היא אומרת? שאני צריכה לשתוק. קודם כל שלב הלב. בטוחה בזה? לא. יפה. צם הלב. לא, אני מדבר ברצינות. תקשיבי, זה יש לך מחשבות שרצות 24 שעות ביממה, אתה רוצה לעשות סטופ. הסטופ הזה אפשרי, אני מסביר לך. מה שחונק את המחשבות זה המוחלטות, האמת המוחלטת. כי כל המחשבות הן יחסיות. הנה זה, הנה זה. הכל זה הגדרות, הגדרות. אני מגדיר שאני רואה שולחן, אני מגדיר שאני רואה זה, הכל זה הגדרות. איך אתה בועל בהגדרות האלה? איך אתה מפרק אותם? אני יודע... על ידי ההיפוך, על ידי ההיפוך שלהם. מה ההיפוך של כל ההגדרות? האין הגדרות. כשאת אומרת, אני לא יכולה לשלוט במטה, מה עשית? הגדרת. כשאמרת, אני לא מבינה, הגדרת. כשאמרת, אני מבינה, הגדרת. כשאמרת, אני רוצה, הגדרת. אמרת, אני לא רוצה, הגדרת. כל דבר הגדרת. בהבנה שלי כרגע, ההצעה שלך היא בעצם... בוא ננסה את השיטה של רבי נחמן. תקשיבי. רבי נחמן נתנו שיטה. קראו לה התבודדות. בסדר? מה השיטה אומרת? עם תרגום לעניין שלנו. השיטה אומרת כזה דבר. בן אדם צריך למצוא לעצמו זמן לשבת עם עצמו ולנסות... עכשיו, אומרים לך במדיטציה, תנסה להשתיק את המחשבות. איך אתה יכול להשתיק את המחשבות? אז אני מסביר לך מה לעשות שהמחשבות ישתיקו מעצמם בכלל. לנסות להשתיק את המחשבות זה להתנגד להם. לא, זה גם מחשבה. אני רוצה לחשוב, אני רוצה לחשוב, אבל בסוף בסוף זה אתה, בסוף אתה חושב. מוריך, תתרכז בקיום. זה שאתה, אתה חושב. אז אומרים לך, תשתיק את המחשבות החיצוניות ותתרכז רק בקיום. וזה גם מחשבה. כן, זה גם מחשבה. לא, זה אפילו מחשבה יותר בעייתית. אז מה? אז מה? אני מסביר לך. את יושבת עם עצמך בחדר סגור. את יושבת ומנסה לבדוק במה אני פתוחה. תקשיבי משהו, את חיית אותה חיים, את הולכת, זזה, נעה, רוצה, רב, מה את בטוחה? מה את יודעת על העולם? מה את יכולה לומר? זה נכון. ושאין עליו איזו שאלה. את מחפשת את הדבר הזה. כלום אני לא... אני כלום. רגע, את בטוחה בזה? אז הפעמים שעשיתי את ההתבודדות הזו, ויש לי הרבה זמן שאני עושה את ההתבודדויות, אני מגיעה למצב שאני לא בטוחה בכלום. נו. כלום אני לא בטוחה, כלום. ואיך את מרגישה כשאת חובה שאת לא בטוחה בכלום? מה זה גורם לך להרגיש? לא יודע. תסביר לי, כדורי. חוויה שאין לה, אני לא יכולה לדעת, אין מילים. זה טוב לך החוויה הזאת? או לא טוב לך? טוב. אם זה חוויה. זה מה? לא, דברי, ספרי, דברי. זה חוויה... עוד פעם, כבר אמרתי לך, כאילו, זה מין
כזה ריחוף, ממקום כזה של שקט, לא יודע, זה ממקום טוב, שחיל. טוב, בפשיטות, החוויה הזאת עושה לך טוב. כן. את חוזרת לעולם, זה עושה לך פחות טוב. כן. מסקנה, תשתמשי יותר בחוויה שעושה לך טוב. אז אני כל הזמן צריכה להיות לבד, קודם. לא קשור לבד. את יכולה גם להיות עם אנשים ולדבר איתם, בראש שלך, את בעולם אחר לגמרי. לא מרזיק לי מעמד. האנשים... למה זה לא מחזיק לך מעמד? אני אסביר לך למה. כי יש לך ספק. כי כשאת עם אנשים, כאילו כשאת עם עצמך, את כאילו מצליחה להיות אמיתית, וכשאת לא עם עצמך, את כאילו בעולם. בסדר? אז כאילו העולם משכיח ממך את האמת שלך. אבל ככל שתהיה יותר אמיתית עם אנשים, ככה יהיה יותר קשר בין האמת הפנימית לאמת היומיומית. זאת אומרת, אם ביום יום, נגיד שכשאת בהתבודדות, זה אמת מאוד גדולה. וכשאת פה, את לא מצליחה לקחת את האמת הגדולה הזאת לפה. לדוגמה. עכשיו, אז ככל שפה תהיה יותר אמיתית ביום יום, אז יהיה יותר קרוב בתחושה למקום של, של האמת הגדולה יותר. תראי. אני רוצה להגיד לך משהו. אבל לא צריכה להיות אמיתית, כי כאילו כל אחד דורש ממך דברים, וכל אחד מרגישה שם, כאילו מרגישה הרבה שיפוטיות, בלגן. תקשיבו, זה כמו בן אדם שנמצא בתוך חלון, יש לו בעיות, ואתה אומר לו, תקשיב, יש אופציה, אתה יכול ללכת לחדר ההוא, ללחוץ לו כפתור, אתה מתעורר. אז הוא מתחיל לספר לך סיפורים, אני אבל לא יודע מה אני אעשה ומה יהיה עם העבודה שלי ומה עם זה ומה עם זה. אתה אומר, תקשיב, אסביר לך, אתה לוחץ פה, אתה מתעורר, אין, הלכת, עשה, נגמר. וכמו שמישהו שאל אותי, אמר לי, ואם אתה נעלם, מה קורה עם הגוף שלך? אמרתי לי, אם אני נעלם, לא אכפת לי מחר הגוף שלך. לא, כי אני חייב להסביר את זה, אני חייב להסביר. עכשיו אנחנו בתוך חלום, אתה אומר, חלום, חלום. עכשיו, תחשבי שם בתוך חלום, כאילו בדימוי של חלום, ואז יש לך עכשיו איזו חברה שלך שהולכת ליפול ורודפים אחריך, רוצים להוציא אותך להורג. לא יודע מה רוצים לעשות. ואת יושבת עם מישהו ואת אומרת לו, תקשיב, אני מחר בערב נוטשת. אומר, בערב נוטשת, ואני אומר, אני מחר בערב מתעוררת. אני אומר, אני מתעוררת. אומר לך, תגידי לי, אבל מה יהיה עם החברה שלנו? מה יהיה עם העסקים? מה יהיה עם המשפחה? מה יהיה עם הילדים? מה יהיה? מה יהיה איתנו? אומרת לו, לא יודעת מה יהיה איתנו, אני עוזבת. הוא אומר לך, אבל מה זאת אומרת את עוזבת? אבל תראי את הבניין הזה, מה יקרה? מי ידאג לו? מי יטפל בו? מה יקרה עם העולם? איך העולם יסתדר בלעדייך? כאילו, מה יהיה? ומה יקרה איתך? עכשיו, כשאתה בחלום, ואת רואה מולך את הבניין, את האנשים, את הדברים, זה נראה לך שאלה מאוד רצינית. כאילו, כי מה יהיה עם הדברים האלה? אבל אם אתה מתעורר מהחלום, הם לא קיימים הדברים האלה. כאילו, זה לא משנה מה יהיה איתם, הם אינם. עכשיו, הקטע הוא שאם אתה בטוח שאתה בחלום,